שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לדבר על נושא שהוא, איך לומר, לא פחות ממטריד. על שינוי עמוק שקורה ממש עכשיו בחברה הגרמנית. שינוי שבו האנטישמיות, תאמינו או לא, הופכת להיות סוג של נורמה חדשה ומדאיגה. אז בואו ניגש ישר למספרים, כי הם מספרים סיפור מדהים. תסתכלו על המספר הזה, 8,627. זה לא עוד סתם נתון יבש בסטטיסטיקה, זה המספר הכולל של תקריות אנטישמיות שתועדו בגרמניה, וזה רק בשנת 2024. כל ספרה פה היא סיפור, עלבון, איום או אפילו תקיפה פיזית. אוקיי, אז בואו נשים את המספר הזה בהקשר. אנחנו מדברים פה על קפיצה של 77% מהשנה הקודמת. 77%, זה פשוט מטורף. זה אומר בממוצע 24 תקריות כל יום. תחשבו על זה רגע, בכל שעה, ממש עכשיו, יכול להיות שמתרחשת עוד תקרית אנטישמית איפשהו בגרמניה. אז מה קרה? מה גרם לזינוק המטורף הזה? ובכן, כל הדוחות מצביעים על נקודה אחת ברורה, על טריגר אחד. מתקפת חמאס ב7 באוקטובר. בגרמניה משתמשים במילה ספציפית כדי לתאר את זה, צזור. זה כמו קו פרשת מים, שבר עמוק שפשוט שינה את כללי המשחק עבור החיים היהודיים במדינה. והציטוט הזה מתוך דוחריה פשוט ממחיש את זה בצורה הכי חזקה שיש. תקשיבו לזה. עבור יהודים רבים, ספירת זמן חדשה החלה ב7 באוקטובר 2023. חייהם מתחלקים ללפני ואחרי. זה כבר לא מספרים, זאת טראומה. זה אומר שהחיים שלהם פשוט התחלקו לשניים. והנה אנחנו חוזרים לנתונים, והם מחזקים בדיוק את התחושה הזאת. תראו, 68%, כמעט 70% מכל התקריות האנטישמיות ב-2024 קשורות ישירות לסכסוך במזרח התיכון. מה שהיה רחוק הפך פתאום למנוע מרכזי של השנאה ברחובות גרמניה. אבל איפה כל זה קורה? ובכן, זה כבר מזמן לא רק ברחובות או ברשתות החברתיות. השנאה הזאת חודרת למקומות שהיו אמורים להיות הכי בטוחים, הכי פתוחים. אנחנו מדברים על האוניברסיטאות שהפכו באופן די מדאיג לזירת קרב מרכזית. והמספר הזה, פי 3. פשוט ככה. עלייה של פי 3 במספר התקריות האנטישמיות המתועדות באוניברסיטאות בגרמניה ב-2024 לעומת השנה שלפני. הקמפוסים הופכים, פשוטו כמשמו, לסביבה עוינת לסטודנטים יהודים. ואם צוללים עוד יותר פנימה, לפי הדוח של רעס, אפשר לראות מאיפה זה מגיע. כמעט חצי מהתקריות, 48%, מוגדרות כאקטיביזם אנטי-ישראלי. עוד 9% מגיעים מהצד השמאלי אנטי-אימפריאליסטי. מה שזה מראה לנו זה שהתמונה מורכבת. השנאה בקמפוסים לא מגיעה רק ממקום אחד. ואם מישהו צריך דוגמה קונקרטית, דוגמה שמקפיאה את הדם, הנה היא. הכתובת הזאת, שחררו את היהודים מלהתקיים, רוססה בשירותים של אוניברסיטה לאמנויות בברלין. זה לא דיון פוליטי, זו קריאה להשמדה, שחור על גבי לבן. וההשלכות הן מיידיות והרסניות. הציטוט הזה של רון דקל, נשיא ההתאחדות הסטודנטים היהודים בגרמניה, אומר הכל. זה בלתי מתקבל על הדעת שסטודנטים יהודים צריכים לבחור קורסים על סמך כמה בטוח הם מרגישים בקמפוס, במקום על סמך תחומי העניין שלהם. זאת אומרת, הפחד מכתיב להם את העתיד האקדמי. זו פגיעה ישירה בזכות הכי בסיסית שלהם ללמוד. אוקיי, אז מה קורה בזירה הפוליטית? איך המפלגות מגיבות לכל הכאוס הזה? התגובות, איך לומר, מורכבות ולפעמים אפילו סותרות. בואו ננסה לעשות סדר ולבחון את זה באופן הכי ניטרלי שאפשר. הטבלה הזאת מראה כמה הסיפור מורכב. מימין יש לנו את ה-AFD, שמצד אחד רשמית היא פרו-ישראלית, אבל מצד שני מתמודדת עם האשמות קשות על אנטישמיות מתוך המפלגה. משמאל, מפלגת די לינקה כל כך מפולגת שהיא אפילו דחתה את הגדרת האנטישמיות המקובלת של IHRA, מה שכמובן גרר ביקורת חריפה מהקהילה היהודית. ויש גם את BSW החדשה, שהביקורת החריפה שלה על ישראל כבר הספיקה להכניס אותה לרשימת הגורמים שמואשמים בליבוי שנאה. אז מה המסקנה? האנטישמיות היום בגרמניה חוצה את כל הקווים הפוליטיים. אז ראינו את הנתונים, את הקמפוסים, את הפוליטיקה, אבל מה עם החברה כולה? מה התגובה הרשמית? והשאלה הגדולה היא, האם הסיסמה לעולם לא עוד עדיין באמת אומרת משהו? טוב, התגובה הרשמית והכי משמעותית הגיעה מהבונדסטאג, מהפרלמנט הגרמני. הם העבירו החלטה עם כותרת חזקה מאוד, ני וידר איסט יצט, שזה בתרגום ישיר, לעולם לא עוד זה עכשיו.
נשמע טוב, נכון? אבל בואו נסתכל על הפרטים. ההחלטה הזאת עברה רק בנובמבר 2024, כלומר יותר משנה אחרי ה-7 באוקטובר, וגם אז היא לא עברה בתמיכה של כל המפלגות הדמוקרטיות. העיכוב הזה וחוסר ההסכמה הזה חושפים עד כמה הנושא הזה רגיש ושנוי במחלוקת, אפילו בצמרת. והציטוט הזה של בנימין שטייניץ מריאס מסכם את התחושה המרה הזאת, את הפער בין ההצהרות למציאות. הוא אומר, אנטישמיות הופכת לנורמלית כאשר לא קוראים לה בשמה המפורש. קולות האהדה והסולידריות נדמו במידה רבה. במילים אחרות, למרות ההחלטה בבונדסטאג, בשטח יש תחושה שהזעקה הציבורית הגדולה פשוט לא הגיעה, שיש סכנה אמיתית של נורמליזציה. וכאן אנחנו נשארים עם שאלה אחת קשה ומטרידה. במדינה שהזהות שלה אחרי המלחמה נבנתה להבטחה הזאת, לעולם, לא עוד, איך קורה שהאנטישמיות הופכת שוב למשהו נורמלי? זו שאלה שהנתונים שהצגנו היום משאירים פתוחה, והיא דורשת מכולנו, ובמיוחד מהחברה הגרמנית, חשבון נפש עמוק מאוד.